ולכן, לא חובה שיהיה קליפ שנה. תשמע, זה פשוט חובה. תגיד לו, יונתן. מה זה משנה? קליפ שנה, שיר שנה, בסוף כולנו נהיה תלויים בתמונות מחזור, מסדרון של מימון. בכלל שהתעכבתי. אל תתנצל יגאל, בסוף כולנו מתעכבים ברי חלוף שתתחול לחזור הביתה באוטובוסים. בדיוק הייתי בדיון עם הרב גזבר על מצב השישיסטים בישיבה. נו, מה המסקנה? יש יותר מדי. חולה על הסיפורים שלך יגאל, אל תשתנה אף פעם, לא משנה מה אומרים לך. מה יש לזה? טוב, נושא ראשון לדיון. האם הצלחה בגרות 5 יחידות מתמטיקה, במצב מעולה בבגרויות, יכולים לחפות לאורך זמן על כישלונות חוזרים בבחינות הנהיגה? נתחיל איתך חי. מה רוצה ממני? מה יש לך רבי יונתן? בתחילה אתה זולל וסורב, ועכשיו אתה תוקף את רבי חיים היקר שרק רוצה לדבר על מספרים. ישר לי טסט, בסדר? מה הטסט? טסט, מבחן נהיגה מעשית, חיכיתי לו חודש ונכשלתי, ניסיתי ונכשלתי. הוא ודאי מתלוצץ, הרי לא יכול להיות לו טסט בשעה שיש לו רישיון. תכלס, רגע, יונתן, לא עברת טסט? לא טסט. לא יכול להיות. יונתן, אתה הראשוני? כן, אין לי רישיון. איך זה יכול להיות שאין לך רישיון? פשוט לא עברתי טסט. אבל אתה שמיניסט. נכון. אז יש לך רישיון. לא, אז אין לי רישיון. אז אני לא מבין כלום. בסך הכל לא עבר טסט, זה הכל. תבינו, אני ראיתי את המחזור שלנו כמו שושן קטנה. יש יהודים, יש שונאיהם, יש וייזתה אחד, אבל בסוף כולם רוכבי רכש החשטרנים, וזה מה שיפה מן. מה אתה רומז, הרב יגאל? יונתן צריך להתעלות על עץ גבוה 50 אמר. אני חושב שאתם מגזימים. וגם אם הבעיה שהוא לא עבר טסט, וזו בעיה שהוא לא עבר טסט, זה לא כזה נורא. תסתכלו עליו. מי איך של בחור כזה נחמד ומוצלח כמוהו? הטסטר הגבוה מציק, הטסטר עם שקפי שמש, הטסטר עם הכובע המוזר, הטסטר הנמוך המציק, הטסטר הגבוה מציק, כל הטסטרים המציקים, הטסטר הגבוה מטולטל. מה הטסט הגבוה מטולטל? ערערתי. נו ו? אין נוקאוט. אני לא מבין מה אתם רוצים ממני. וכולכם פעם לא היה רישיון. אל תשווה אותי לאותך, אל תשווה. למה? אני בגיל 15 ויום כבר נהגתי על רכבים בנחלץ. אני יונתן המדהים, עובר ללמוד במודיעין, כי שם אין רמזורים. תעשה. העברתי אותך למודיעין. גם אני עברתי למודיעין. בהתחלה הייתי בירושלים. הטסטר כל הזמן אמר לי שלם אגרות. אבל טסטים הוא לא העביר לי. מה קרה? רשמתי אותו לרשימת קבוצה של מיתר. תעשה, תביא לי את זה. נו, תוכל להתגייס לנבחרת נהגי מלגזות של צה"ל. תוכל ללמוד לנהוג שם. לא, אבל זה לא משנה בי, זה לא אותו דבר. לא משנה. קיצור, בוא נחזור לזה. יונתן, אין לך רישיון? יונתן בלי רישיון! עכשיו הכל מובן. קיצור, איך נגיע תשלח את אמרתי, תלך ברגל אחי, שעה וחצי זה לא סיפור. קיצור, נצא לכנרת באוטובוסים, עד הערב נהיה שם. שלומי, מה להגיד לך? תזמין לי עוד טסט, אין מה לעשות, צריך רישיון. רגע, יונתן, איזה טסט אתה? תשיעי שומו שמיים של רישיון יש לו שטות. טוב, יונתן. לי יש דוד טסטר, הוא בטוח יעביר אותך. תרשום. אבי... גם לי יש דוד אבי. די, איזה אבי? תולדנו. די! יגאל, אנחנו קרובי משפחה! די! גם לי יש דוד אבי! שמחים יש לך מנשה. טוב, בקיצור, אני אבחן את הדוד שלך, איפה הוא מלמד? פה בחוץ. צהריים טובים, מבחן נהיגה מעשי, בבקשה תעודת זהות. יונתן. כן. צריך עדשות, משקפיים. בסדר גמור, אפשר להתחיל. גבר, מה עם אמברקס? אתה מסכן חיים. מה זה צריך להיות? מה זה התרמילים של היום?